קוראים לו אברהם בן דיין. הוא לומד בישיבת מאור התלמוד, והוא אברהם שיצאו אותו במוצאי שבת שבוע שעבר, והיה לו בהם התפילין, לא נתנו לו הרי התפילין, ב-12 שעות לא מצאנו אותו. אמרו שהוא בכלא 6, מכלא 6 אמרו שהוא בבה"דים, כל העורכי דין חיפשו אותו. כתוב שהוא לא עכשיו, כתוב שהוא לא יודע צדיק, כתוב שהוא לא צדיק, היה כל עבודה. יש מחלוקת בראשונים. זה גם יום אחד, או כל החיים שלו, חב"ד, מסתכלים את הרבים בתפילין. למה? כי הם סוברים, יום אחד הם עקת תפילין, אפילו כל החיים תפילין, כבר לא בכלל זה. יש חוקים. כתוב תשובה על זה. כתוב תשובה. יש אפילו חננים. בסדר, בדעבד כן, בסדר, אבל כתוב תשובה. בסדר, כתוב תשובה על זה. זה שונים וחונים, האם זה נאמר, אפילו פעם אחת לא נדעתי אם זה נאמר או לא, זה תחת המשונים וחונים. בשביל זה דברים מאמינים. כתוב תשובה על זה. כאן אני לא יודע מה למטרה, מה שבהם, שמשמור אותך, שתעלה, תנצל מכל קרי יוצא עלייך, לא יסלח.